חברים בקלמר, כתבה ריקי זקן. בקלמר נפגשים חברים חדשים. עיפרון ומחק, מחדד וצבעים. ומספריים קטנים. לכל אחד מהם דבר, בו הוא מאוד מוכשר. כותב העיפרון, והמחק מוחק ברון. כותב העיפרון, נחלש. המחדד מחדד לו, חוד חדש. דושים וצבעים, לכל חג ומזג אוויר. ומספריים קטנים, גוזרים וגוזרים. חברים בקלמר, ולהם נהדר. כולם מתרגשים לפגוש גם אותי.